בראשית ברא ארז את FXP, והאתר היה תוהו ובוהו, ו-FXP היה מלא בספאמרים, וחושך על פני תהום, ורוח המנהלים מרחפת על פני המים, ותאמר מור, ויהי בן, וירא ארז את הבן כי טוב, ויבדל ארז בין ספאמרים לילדי כפות, ויקרא ארז לספאם פורום דיבורים, ולמלשינים פורום משוב ותמיכה. ויהי ביום השביעי כי נח ארז, וימנה לימינו את מור, ולשמאלו מנהלים ראשיים. ויעלה השמיימה ברכבת האש, כי לא יראו על פני הפורום לחיי חיים כי בא מור, והשתלטה על הפורום, וכי תשחט את כל המנהלים הצדיקים, ותביא מנהלים מושחתים. ויחסו בני FXP, ימרדו, ותאמר מור, כי תבוא ארצה, ובן עליך, כי כה אמר ארז. ויגדל המרד, ומאוד מאוד, ויעשה הפורום חמה וכעס מפני המנהלים. אז גורשו הספאמרים, ואש תאחז בפורום קשקושים, וינתן בן כללי לכולם. ויבכו כל הספאמרים 40 יום ו-40 לילה. מפני הרע הגדולה נכתה עליהם, בכי גדול מאוד בשק אפר יוצא לרבים. ואז הופיע פורום פימו, וישמחו הספאמרים שמחה גדולה, והחזרו להספים. ופני המנהלים חפו. ויבאו בני המלאקי והשטינקירי, ויוצאו את דיברתם רעה על הספאמרים הצדיקים, והתלוננו כי רבה הספאם בפורום דיבורים. וישמחו המנהלים כי מצאו משפפים, ויציאו כרוז ברחבי העיר, ככה יעשה לספאמר שארז שונא אותו. ומי שלא הבין מהר, שום פעם קודמת, הר שום made in China.